ערב טוב לכולם. פרשת קורח, פרשה שצריך להשקיע בה הרבה מחשבה כדי להבין מה באמת היה כאן. בשמיעה ראשונה קשה באמת להבין מה באמת קרה פה. איך ייתכן שאחרי שמשה ואהרון, כולם ראו את הניסים שהם עשו במצרים, עם המטה, מה שעשו לפרעה, שנה שלמה הם היכו במצרים, אחר כך פתח את הים, עברו בים, אחר כך השם דיבר עם משה, הוריד את לוחות הברית, הכל היה כל כך ברור, שום צל של ספק לא היה כאן. איך ייתכן שעוררו מרד נגד משה בלי שום פחד? איך זה ייתכן כזה דבר? זה לא נתפס בשכל היום. היום יש אנשים, אפילו שהם רשעים, יש להם, חלק מהם, קווים אדומים. מה פירוש? הוא ידבר נגד השמה של הרב, אבל על הרב הוא פוחד לדבר. למה? הוא אומר, לא רוצה להסתבך, עזוב. לא רוצה לקבל עונש משמיים. אלה שיש להם עוד קצת שכל נשאר להם. אלה שאין להם שכל, מדברים גם נגד הרב ונגד כולם, זה לא משנה להם כבר, כן? אין להם יראת שמיים. אמרתי, אין יראת שמיים במקום הזה והרגוני. ככה אמר אברהם, ככה זה העולם. בכל אופן, צריכים להבין איך ייתכן כזה דבר. ועוד קורח בא ועושה ליצנות ומביא 250 נשיאי העדה. מה זה נשיאי העדה? זה לא שהם היו נשיאים, נשיאים יש 12 שבטים, 12 נשיאים. מה זה נשיאי העדה? אלא הכוונה, היו שרי 50, שרי מאות, שרי אלפים, למשל ששלחו את המרגלים. יהושע היה שר 50, הוא אפילו לא היה שר 1,000. בסופו של דבר הוא קיבל את התפקיד בגלל הענווה שלו, ושימש את משה ולא מש מן האוהל, וניקה את בית הכנסת וכו'. בסדר, אתה רואה שיש דברים יותר חשובים מלהיות בראש הפירמידה, המידות זה מעל הכל, כן? יהושע זכה בתפקיד. אבל שאומרים נשיאי העדה, הכוונה אנשים חשובים, אנשים שהעם מסתכלים עליהם, זה חשוב וכו'. קורח למשל, היו לו כמה דרגות חשיבות. א', הוא היה עשיר הכי גדול שיש, אז האדם הכי עשיר במדינה, מקורח הנסיבות הרבה אנשים מכבדים אותו, זה א', זה דרך העולם, אנשים מכבדים את העשירים, אפילו כששונאים אותם, שבאים במחיצתם, רואים, מרגישים שינוי בהתנהגות. וכל מי שמכחיש את זה, לדעתי הוא סתם מרמה את עצמו, אבל בסדר, טוב. זה עניין אחד. דבר שני, קורח הוא משבט לוי. זאת אומרת, הוא כבר חשוב מקורח זה שהוא לוי. כן? דבר שלישי, הוא היה אדם חכם מאוד. קריזמטי, דרשן, יודע לדבר. צ'יק צ'ק גייס 200, לובי, עשה לעצמו מפלגה. צ'יק צ'ק גייס 250 נשיאי עדה. לא אנשים טיפשים, באו והצטרפו אליו, התחיל לתת דרשות, הייתה איזו אלמנה אחת עם שני בנות, ובא משה אליה, היה לה שדה, אמר לה, מה זה בשדה הזה, מה קורה פה, למה את חורשת עם שור וחמור ביחד, אסור, אמרה בסדר, אחר כך שהיא באה וזרעה את הזרעים, אמר לה, כליים, אסור, זה כליים, הזרעים אסור, שני מינים, זה התערבב. אחר כך שצמח, אמר לה, רגע, אסור לחתוך הכל, יש לקט, שכחה, פאה, צריכה להשאיר פה בשדה קצת, ומה שנפל, לא כל דבר אפשר להרים. היא ראתה ככה, אמרה, לא משתלם להיות חקלאית, לא משתלם. אז מה אני אעשה? אמכור את השדה, יקנה לי שני כבשים, זכר ונקבה, ואני אתפרנס מהצמר, מהחלב, מהגורים שהם ימליטו, מהכבשים וכו'. מיד, איך שקנתה את הכבשים, בא עוד פעם בא לאהרון, אומר לה, רגע, הכבש הראשון שנולד שייך לי, הבכור, זה בכור לה, הכהנים. איך שצמח הצמר, בא אומר לה, ראשית הגז, גם לי לכהנים. אחר כך אמרה, אתה יודע מה,
גם לא משתלם, אני רואה שיהיה לי כבשים, גם לא משתלם, אני אשחט אותם, יאכל אותם ונגמר. שחטה אותם, מיד בא לארון הכהן, מה עם הלחיים, עם הקיבה, עם הזרוע, זה גם כן לכהן. בקיצור, הוא בנה כדרכם של המניפולטורים, הנחשים שכוחם בלשונם, שמרמים את העם ועושים את עצמם צדיקים, אני אכפת לי מכם, כולם רשעים, אני צדיק, אני באתי להציל את העם, כולם ערב רב, רק אני המשה רבנו של הדור, אסור עליי לחלוק. מבלבל כל מיני טיפשים, בונה לעצמו כנופיה, ובמקום להציל את העם, הורס את העם אלף אלפי אלפים כפליים. זה דרכם של המניפולטורים לאורך כל ההיסטוריה. ראינו שבתאי צבי, ראינו כל מיני משיחי שקר, ראינו כל מיני אנשים למיניהם, מבלי להזכיר שמות, גם בדור שלנו לא חסרים, שבאים בהצטלה של צדיקים, כוחם בלשונם, בונים את עצמם עם תדמית, עם תחפושות, עם לבושים, תמיד מסתובבים עם כנופיה מסביבם, כל מיני כאלה טיפוסים, וכל מה שמעניין אותם זה רק עצמם, שום דבר. פה במקרה שלנו אשתו גם חיממה אותו, אשת קורח, לא סתם אומרים אשת קורח, זה ביטוי גנאי. תראה מה הם לקחו לעצמם את התפקידים, מי הם בכלל, מה זה, איך שאדם כמוך לא מתחשבים בו, אתה הכי עשיר, אתה צריך להיות מנהיג, גם אתה משבט לוי, מה זה פתאום נותנים את התפקיד השלישי בחשיבותו לבן דוד שלך, בן של עוזיאל, מה? אז זה לא ייתכן כזה דבר, אתה קודם, אתה יותר גדול, אתה בן של יצהר וכו', אתם שומעים? אז מה, איך זה ייתכן כזה דבר? והיא מחממת אותו, והוא בכלל גם עם הגאווה שלו, כמו שחזל אומרים, הקינה והתאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם, להבדיל ממנה אשתו של און בן פלט, הוא גם נגרר אחריו, הבטיח לו, אני איתך. אמרה לו אשתו, טיפש, מה תלך אחריו? זה נבלה וזה טרפה. שומעים? זה נבלה וזה טרפה. פה אתה נתין, שם תהיה נתין. מה אתה חושב, הוא דואג לך? הוא דואג לעצמו. היא פיקחית, פתחה לו את העיניים, להגיד לו, לא יצא לך שום תועלת בזה, למה תשתמש במחלוקת? זה בן במשה ימניג, בן בקורח ימניג, לך מה יצא מזה? שם בשקל, אל תתערב במחלוקת. אמר לה, אבל אני כבר הבטחתי, נתתי מילה, מילה זה מילה, כן? פתאום היצר הרע, איך אתה תשבור את המילה שנתת? אז מה אמרה לו אשתו? אין בעיה, אני אשקיע אותך בהרבה יין, אתה תירדם, ואם יגידו למה לא באת, תגיד שנרדמת, כי אשתך מילתה אותך ביין, והיין של אז היה חזק, לא כמו היום, כן? ואל תדאג, ואני כבר יישב בפתח האוהל, אני יוציא את הכיסוי ראש, כל מי שיבוא יראה אותי, יבהל, וככה אני אנצל, וככה היה. יש כאן קצת קושייה בסיפור הזה, כי זה מדרש מפורש, זה לא איזה חלילה, כן? משהו כאן לא ברור לי, אבל אני יודע, דעתי משהו פה לא מסתדר. שני בעיות יש כאן. בעיה אחת, אם היא כבר תכננה להוציא את שער ראשה מהכיסוי, לפרוע את שערותיה, כמו שסוטה הולכת לכהן ופורע את שער ראשה, שזה גנאי גדול לאישה, כן? כדי לבייש אותה על זה שהיא נסתרה עם גבר בלי רשות בעלה, אז גם פה יש בושה גדולה, והיא מביאה את זה על עצמה, לא הכהן. היא פותחת את השערות, אז קודם כל, אם היא תכננה לשבת בפתח האוהל ולהתנבל ככה עם שערותיה, למה היא הייתה צריכה להשקוט את בעלה? במילא אף אחד לא ייכנס. יבואו, איך שיראו אותה, יברחו, כמו שהיה. אז מה אכפת? אף אחד לא ישאל איפה בעלך. איך שיראו אותה יושבת ככה, יברחו. זה קושיה ראשונה. זה או זה או זה. או שתשקיע אותו והוא עכשיו שיקור קלות, הוא לא יכול לזוז, ויגידו לו, היי, רון, רון, תתעורר, מה אתה עושה? הוא בעולם אחר, כן? או שלא צריך להשקוט אותו, תשבי ככה. דבר שני, קושיה שנייה, שאני לא מצליח להבין, ניסיתי קצת לחשוב על זה היום, למצוא לזה תירוץ, איך ייתכן שאישה מלפני 3,300 שנה, שלא מזמן שמע את השם וקיבלו תורה,
ורמת הצניעות של לפני 3,300 שנה, אני לא צריך לספר לכם, כן? בואו נלך רק 100 שנה בהיסטוריה ותראו איך נשים היו מכוסות, כן? אפילו הגויות. איך ייתכן שאישה כזאת, שבעלה הוא מהחשובים, איך ייתכן כזה דבר ש... איך ייתכן כזה דבר שאישה כזאת תעשה ככה צערות ראשה, ככה. תוציא, תפתח את צער ראשה ולכל הציבור ככה. איך זה ייתכן כזה דבר? מה? ממתי מותר ליהודי אחד לעשות איסור דאורייתא כדי להציל את השני מאיסור דאורייתא? גם אם תגיד שמחלוקת זה איסור חמור מאוד, שכל מי שנדבק במחלוקת שוקע, אפילו תינוקות בני יום מתו במחלוקת, בית דין בשמיים מענישים מגיל 20 ומעלה, וגם אפילו אלה שנענשים זה מגיל בר מצווה ומעלה בעולם הזה, מי שעבר גיל בר מצווה. ממתי מצאנו שתינוק בן יום מת במחלוקת, כבשים מתים במחלוקת, רכוש נקבר במחלוקת? כל מי שדבק במחלוקת הולך לאיבוד לעד ולעולמי עולמים. אז אולי באמת מצורך הצד של הפיקוח נפש פה, אולי, זה התירוץ הכי טוב שהצלחתי לבוא איתו בינתיים, אולי מצד הפיקוח נפש, אולי היה מותר לה ככה לפתוח את שיער ראשה ולחשוף אותה בפני האנשים. חוץ מזה, ייתכן עוד תירוץ לומר, אני עכשיו, איך אומרים, תוך כדי דיבור, באים לי רעיונות, ייתכן עוד תירוץ לומר, שהיא כבר ידעה שאלה, אף אחד לא יעיז להסתכל על אישה. כי אתם רואים עובדה שכל מי שראה אותם כל כך ניבל וברח. ועל השנייה הראשונה הרי אדם לא נענש. כשאדם רואה אישה לא צנועה, בשנייה הראשונה שהוא מסתכל הוא לא נענש, כי זה אונס. הוא רק נענש מהשנייה השנייה ומעלה. שהוא ממשיך להסתכל, ולא לדבר על אלה שככה כל היום העיניים שלהם כמו רדאר, כן? על זה נענשים. אבל אם הוא נתקל במעלה לא צנוע, בהפתעה, סיבב את הפנים, פתאום ראה משהו לא צנוע. על המראה הראשון לא נענש. ממילא אולי שמחה על זה, שככה היא לא מחתיאה באמת אף אחד. צריך קצת יותר לעיין בזה לעומק, אולי המפרשים מדברים על זה, צריך לעיין בזה. טוב, בכל מקרה, בואו נראה כמה דברים על הפרשה. שלח לך אנשים ויתורו את ארץ כנען אשר אני, זה היה לנו בפרשת שלח, שלח לך אנשים ויתורו את ארץ כנען, חטא המרגלים. לפני זה היה לנו חטא המתאוננים שרוצים בשר. לפני זה היה לנו חטא העגל. כבר היו כמה חטאים רציניים שהעם בא בהפגנה נגד משה. זה עכשיו הפעם הרביעית שכבר משה כתוב ויפול על פניו. משה נפל על פניו, מה קרה? נפילת אפיים זה כבר דבר חמור, זה לא סתם. משה אמר, איך אומרים, הלך עליי. שלוש פעמים הצלחתי לשכנע את השם לחזור בו מהעונש הנורא שהוא רצה להטיל על העם. מי אמר שבפעם הרביעית אני אצליח שוב לשכנע את השם? כבר נגמר לי הכוחות, אין לי כבר כוח איך לבוא להשם. ועובדה שהשם מה אמר? השם אמר, תנו לי עכשיו, אני יחלה את כולם ברגע, ככה השם אמר. יש גם עוד עניין, יש פה עניין אחר, שימו לב. בכל שאר הוויכוחים שהיו על משה, הוויכוחים היו על אין בשר. זה לא היה באופן אישי נגד משה, התלונות זה נגד השם. רק באים, אתה הנציג, אז אנחנו באים להתלונן אצלך. עגל הזהב, זה לא היה תלונה נגד משה, להפך, הם התלוננו איפה משה, רצו את משה חזרה, עשו עגל, נהיה טרגדיה. המרגלים, זה לא היה שום פעולה נגד משה, הם פשוט דיברו רע על הארץ, בלי קשר למשה. אבל כאן ההתקפה היא התקפה ישירה על משה וגם על אהרון, אבל בעיקר על משה. עד כדי כך שמאשימים אותו באשת איש. למה? אומרים לו, למה תתנסו על העדה? אם אתה כל גאה, אחד שגאה, סופו גם שנופל באשת איש, כבר מתחילים לחשוד את משה באשת איש. משה, האיש הענב מכל אדם, מאשימים אותו בגאווה. למה תתנסו על העדה? כולם פה קדושים, הם אומרים. כולנו קדושים, כולנו היינו בהר סיני, שמענו את השם שאומר, גוי קדוש אתם, להשם אלוקיכם וכו'.
למה הדבר דומה? לפעמים בן אדם בא אליך, יריב שלך, אויב שלך, ומתחיל, איך אומרים, ללכלך עליך. תלוי, צריכים לשים לב טוב מה הוא אומר. מה הפירוש? אם לוקחים אדם, לדוגמה, שהוא חכם גדול, ומישהו בא אומר עליו, טיפש, טיפש, מיד מבינים שהמחלוקת היא אישית מכינה. מילא היה אומר עליו קמצן, היה אומר עליו אתה לא צנוע, היה אומר עליו אתה עצלן, היה אומר עליו אתה אני יודע מה, כל מיני דברים. אבל בדבר שהוא הכי טוב, הוא בא להתקיף אותו. בחוכמה שלו, שיש לו חוכמה גדולה, אומר זה טיפש, זה טיפש. מיד מבינים כולם מה מפריע לו, החוכמה. אם עכשיו שיודעים על אדם מסוים שהוא נדיב הכי גדול שיש, מפזר כספים, חלק צדקות, ובאים אומרים לו קמצן, קמצן אתה, אתה לא נותן. אומרים רגע, רגע, דווקא קמצן בחרת מכל הדברים? זה המעלה הכי טובה שלו. מה רואים מכאן? נגיעות אישית, קנאה. אם באים ואומרים משהו אחר שהוא לא ידוע כמצטיין בו, נגיד אומרים עליו זה חלש בתפילות, נגיד. טוב, זה האדם לא יודע, אולי כן, אולי לא, קשה לדעת. אבל בדבר שמשה הכי הרבה מצטיין בו, דהיינו ענווה, בזה הם באים להתקיף אותו. אומר רבי צדוק הכהן זצ"ל, תשמעו טוב, לפעמים בן אדם חושב שאם יש לו סייעתא דשמיא בחיים, סימן שהשם מרוצה מהדרך שלו. מה אתם אומרים? האם בן אדם שיש לו סייעתא דשמיא זה סימן שהשם מרוצה ממנו ולכן הוא מסדר לו את הכל חלק כמו מכונה משומנת, הכל מסתדר לו בזמן, בתזמון, הכל עובד כמו שעון, מה שהוא צריך מגיע לו, הכל נעשה בשבילו, הרבה שלוחים למקום, הוא מצליח בכל מה שהוא עושה, בעסקים, בלימודים, האם זה ראיה שהשם מרוצה ממנו או לא? מה אתם אומרים? ראיה או לא ראיה? למה לא? לא, לא מדובר שעכשיו הוא נותן לו מיליונים וכדי להעביד אותו. מדובר עכשיו, הוא שכח תפילין בבית, הוא מגיע לבית הכנסת, פתאום יש שם זוג תפילין. הוא פספס אוטובוס, האוטובוס הבא צריך להיות עוד רבע שעה, פתאום שתי דקות אחרי מופיע עוד אוטובוס. הוא עמד לפספס את הטיסה, הוא כבר התעכב, תנועה, הוא בלחץ, המטוס התעכב שעתיים. בזכות זה הוא הספיק לטיסה. כל מיני דברים כאלה שרואים, הוא אומר, הנה, השם איתי, אני מרגיש השם איתי בכל צעד וצעד. כל דבר ודבר, הדיסק מגיע בזמן, הבן אדם שאתה צריך לתת לו את הדיסק, פתאום אתה פוגש אותו למחרת, בחנות, אחד שאתה חייב לו כסף, אתה מחפש אותו, עוד מעט יום כיפור מגיע, מה אני אעשה, ראש השנה, כיפור, איפה נמצא אותו עכשיו, אין לי את הטלפון שלו, אתה הולך לספר, פתאום הוא שם. בדיוק חיפשתי אותך, איזה השגחה, הכל עובד כמו שעון. הילד מתקבל לבית ספר, הילד השני קיבל מלגה, כל מיני דברים כאלה. יש לו איזה בעיה בבית, איזה משהו, פתאום עכשיו העירייה פתאום נתנו איזה משהו עכשיו, איזה מבצע חצי מחיר, כל מיני דברים קטנים, אבל הרבה הרבה דברים שמראים שאתה, הכל מתנהל בשבילך. רואים שיש עליך השגחה שמימית. השאלה האם זה ראיה שבאמת אתה רצוי בעיני השם או לא, מה אתם אומרים? זה השאלה פה. אומר רבי צדוק הכהן, אומר ככה, אין לנו להתייחס לסייעתא דשמיא כסימן מובהק שדרכינו אכן טובות בעיני השם. זה לא ראיה לכלום. שעצם הסייעתא דשמיא לפעמים הוא גופה על מנת לעמוד בניסיון. להפך, לפעמים הקדוש ברוך הוא מביא לך את הסייעתא דשמיא המיוחדת הזאת, אך ורק כיוון שהוא רוצה לראות איך תעמוד בניסיון. הוא מוסיף ואומר, רבי צדוק, שפעמים שרואה בבירור שהשם יתברך מסיירו, הוא מסכים עם מעשיו, עם כל זה אינו ראיה כי מעשיו ישרים באמת. זה לא אומר שאתה צדיק ושבאמת המעשים שלך רצויים בעיני השם. אז איך זה ייתכן? אז למה השם עוזר לו? סדר לו את הכל, שולח לו שליחים, הכל עובד כמו שעון, למה? ועל זה אמר
הנביא ישעיה, ישעיה ממחת פסוק י' זין, מדרכיך בדרך תלך, ודרשו חז"ל במסכת מכות עמוד י', בדרך שאדם רוצה ללך מוליכים אותו. זאת אומרת, שימו לב דבר שהוא עמוק ומאוד מאוד מאוד חשוב להבנה של כל היהדות, של כל החיים, איך זה עובד. אדם יכול להיות לו סיעת הדשמיה לטוב, יכול להיות לו סיעת הדשמיה לרע, לכאורה. אדם עכשיו החליט ללכת ללמוד תורה, לא מקבלים אותו בדרך כלל בישיבה בלי כסף וזה, פתאום מצא מממן, פתאום הבן אדם שלח לו את הכסף, פתאום עכשיו לא רצו לקבל אותו, אז מישהו מכיר את הראש ישיבה, התקשר, דיבר, קיבלו אותו לרעיון, צ'יק צ'ק קיבלו אותו, איך שהגיע לישיבה כבר מיד סידרו לו חדר, עוד לא גמר שם כבר סידרו לו חברותה, הכל הסתדר לו, תוך יומיים הוא חשב שחודש ייקח לו, תוך יומיים הכל הסתדר, מי עזר לו? כמובן השם. למה? הניסיון שלו בחיים לראות איך הוא ילמד, אין לו את הניסיון להתקבל, לא להתקבל, זה אין לו. הניסיון העיקרי שלו עכשיו, אני שמתי לך הכל מוכן על מגש, עיקר הניסיון לראות איך תלמד, תשקיע, תמית את עצמך בעולה של תורה או לא. יש אדם, הניסיון שלו לראות אם הוא יגנוב או לא, אם הוא יהיה גנב או לא, מסדרים לו הכל, מביאים אותו לשכונת עושר, איך אומרים, במקרה נקלע לשם, היה שם איזה שבת, ראה שם את הבתים, רואה ששם האנשים לא נועלים, ונכנס שם לבתים, וראה כל מיני חפצי אומנות, הכל סידרו לו על מגש. מה עכשיו הוא רק צריך לבוא? לבוא באמצע הלילה, לשים קצת ספרי ולגנוב שם הכל. חופשי! אז הוא אומר, תראה מה זה, איך השם עוזר לי. אפילו לא הייתי צריך לקרוא תהילים. הכל סידרו לי על מגש, באתי, התארחתי שבת, לקחו אותי לשם, אכלתי ארוחת הסעודה שלישית בבית של ההוא, ראיתי אצל השכן את הפרצה, איך הדלת, שבור, הכל על מגש, למחרת בא ניקה את כל השכונה. אז מה הוא חושב? איזה יופי, השם בעזרי, השם מבסוט ממעשיי, תראה איך הוא סידר לי הכל, ההזקה לא פעלה, המשטרה הכרה בעשר דקות, האדם יגיע לידי שיבוש כזה. אז מצד שני, הרי בסוף כל סוף מי עזר לו? שהמשטרה הכרה והאזעקה לא עבדה ושפתאום הוא ראה את המנעול, כל זה השם עזר לו מעבר לגדר הטבע בניסי ניסים. אומר לך רבי צדוק, אז מה אתה חושב, שזה ראיה שהשם מרוצה ממך? להפך, השם עושה לך כל מיני דברים וניסים אפילו כדי להביא אותך לנקודת הניסיון האמיתי שלך בחיים. לפעמים אדם גאפתן, נותנים לו משמיים איזה מקרה שניים, שהוא כביכול גזר איזה גזרה, והגזרה הזאת עזרה למישהו. מה פירוש? היה איזה אחד נכה, לא יודע מה, נתן לו איזה ברכה, פתאום הנכה הזה עברי. הוא אחד שלא הצליח להביא ילדים הרבה הרבה שנים, פתאום נתן לו איזה ברכה, נהיה נס, כעבור 9 חודשים, ראו פלא, הנה בן, ראו בן, מה זה ראו בן? ראו בן, הגיע בן סוף סוף, כן? אחרי הקרות וכו'. אז עכשיו, בשביל מה עשו לו את הנס הזה? הרי הבנם הזה יכול להיות שהוא תמה, גנב, רמאי, שקרן, נוכל, מניפולטור, הכל ביחד. מלך הגאווה, למה עשו לו כזה נס? אדרבה, כיוון שהוא כזה גאפתן ורודף כבוד וכל הדברים האלה, משמיים מזמנים לו איזה 2-3 ניסים שבכלל ירגיש עכשיו שהוא המשיח. והבן אדם הזה, הבן אדם הזה עכשיו הוא בכלל מרגיש, אני לא הסגן של השם, אני ייתכן שכבר עברתי אותו, הוא צריך ממני אישור לעשות דברים. ככה הוא כבר מרגיש בגאווה שלו, וממילא הוא אומר לאחרים שמתנגדים אליו, מה אתם לא רואים שהשם עושה לי ניסים? מה השם עושה לך ניסים? כדי להעביד אותך. בדרך שאדם רוצה ללך מוליכים אותו. לפעמים יש אדם כדורגלן, יש לו כישרון לכדורגל, זה תכלית החיים ודאי שלו, ושזה הביא אותך לעולם לרוץ אחרי כדור ולבעוט, ודאי שלא.
אומר הכדורגלן, אבל תשמע כבוד הרב, אם השם לא היה רוצה שאני אהיה כדורגלן, אולי היה מוציא אותי אחד מ-20 אלף שחקנים, כזה כישרון. הנה 20 אלף נבחנו, רק אותי קיבלו. קריירה, חוזה, כל מיני דברים. אומר, עד רבה, היא הנותנת, טיפש. עד רבה, הניסיון שלך הוא בחילול שבת. ויודעים שאם יגידו לך סתם לנסוע במכונית, זה לא בגדיל להפסיק. או לא תלך בשבת לים, זה לא בגדיל. אבל שנתנו לך כזה כישרון עם מזכורות של מיליונים של דולרים בשנה, כבוד, אלפים של אנשים רצים אחריך, חתימות, תמונות, הביאו לך כזה ניסיון קשה, כי עד רבה, מעשיך אינם רצויים. זה הפוך ממה שהוא חושב. הוא חושב, לא ייתכן שהשם יעשה אותי כזה כוכב בקנה מידה עולמי, ומה, הוא סתם נותן לי את הכישרון הזה שאני עכשיו יחזור בתשובה ויפסיק? בדיוק. עד רבה, כי הקדוש ברוך הוא הביא לך עכשיו ניסיון שקשה לעמוד בו. עובדה, רוב הספורטאים מתי חוזרים בתשובה? רק שפורשים. בשיא הקריירה הם חוזרים בתשובה בודדים. יש כמה אמנם, אני לא אומר שלא, שהיו בשיא הקריירה ופתאום מודיעו, אני פורש מכדורגל, אני לא רוצה יותר חלל שבת. ויש כאלה עושים שמיניות באוויר כדי לא לחלל שבת. באים כבר מיום שישי, ישנים במלון, הולכים ברגל, שעה ברגל בבוקר להגיע למגרש, לא לוקחים עליהם כסף, טלפון, כל מיני דברים. המשחק עצמו בעיקרון הוא לא חילול שבת, זה בתוך אצטדיון סגור. ואז הם גומרים, הם נשארים עד מוצאי שבת, אחרי זה במוצאי שבת הם לוקחים מונית. בקיצור הם עוברים הרבה שמיניות כדי לא לחלל שבת, אבל לא מוותרים על הקריירה. ומה עם זה שאתה מביא 20 אלף צופים כל שבת לחלל? הרי הם באים לראות אותך. זה גם בעיה. טוב, לא נסחף לכיוון הזה, רק עצם זה להעיר את הנקודה. אומר לך רבי צדוק, הלא תראה באליהו, אליהו, שאמרו הגמרא בסנהדרין קוף י"ג, שהיה קשה לפניו התברך עצירת הגשמים. אליהו הנביא, היה קשה לפניו, הקדוש ברוך הוא לא אהב את זה שאליהו גזר 3 שנים בצורת. אלפים של אנשים סובלים, אין להם מה לאכול, אין מים במקוואות, במעיינות, אין מים בכיורים, באמבטיות, אין באף מקום מים. אין מה לשתות, אין איך להתרחץ, לא יורד גשמים, אין כחיתה, אין שעורה, אין כלום, אין אורז. אנשים מסכנים, הכבשים נהיו רזים, אין בשר, אין שום דבר. אנשים מיואשים, כולם בפשיטת רגל. ואף על פי כן אמר לו לאליהו, הקדוש ברוך הוא לאליהו הנביא, לך ונסתרת. אם אתה לא מרוצה מזה שאליהו עכשיו מענה את כל העם 3 שנים בבצורת, בגלל שהוא נלחם באחאב וברשעים, למה אתה עוזר לו להתחבא? הרי אתה לא מרוצה ממעשיו, לא? זה יותר מדי מידת הדין. אליהו קנה אל השם, הוא גזר גזרה, לא? אז למה השם עוזר לו? אומר לו, לך ונסתרת. לך ונסתרת, הוא מסביר לו איך להתחבא מאחאב. בדרך נס. השם עושה לו נס. ואילו היה אחאב מוצאו, היה מכריחו לבטל את הגזרה שלו. לבטל לו שאני הורג אותך. כמו שעשה יורם לאלישע וכו'. זה דוגמה אחת. שהקדוש ברוך הוא לא מרוצה מפעולה של אדם ועוזר לו בכל זאת. ועוד דבר, יש את המחלוקת המפורסמת, תנורו של אחנאי, רבי אליעזר וחכמים. שומעים? רבי אליעזר אומר, אם הלכה כמותי, העץ הזה יתלש ויעוף באוויר, העץ עף באוויר. אם הלכה כמותי, המים ילכו נגד חוקי הגרביטציה, המים יורדים מההר, המים ילכו ברוורס, ילכו לכיוון ההר. פתאום נהיה נס. אם הלכה כמותי, הקיר של בית המדרש ייפול. הקיר עומד ליפול, עד שעצרו אותו ככה באלכסון, החכמים, רבי יהושע. כל מיני דברים. אז אם הלכה בסופו של דבר לא הייתה כמותו, הלכה כמו חכמים, יחיד ורבים, הלכה כרבים. אז למה השם עושה לו ניסים? הוא אומר, אם הלכה כמותי, העץ יעוף באוויר. למה העץ עף באוויר? הלכה לא כמותו, מה זה שקר? מה, השם משתף פעולה עם דבר שהוא לא אמת?
התשובה ודאי בדרך שאדם רוצה ללך, מוליכים אותו. חוץ מזה, אחרי זה פגשו את אליהו הנביא, אמרו, מה השם אמר בשמיים באותו זמן? אז הם אומרים, הקדוש ברוך הוא אמר, ניצחוני בניי, כי החכמים אמרו, אין משגיחים בבת קול. אפילו הוא אמר, הלכה כמותי תצא בת קול מהשמיים. יצא בת קול מהשמיים ואמרה, הלכה כרבי אליעזר. החכמים אמרו לו, לא מעניין אותנו. קיבלנו תורה, ובתורה כתוב, והיה כי יהיה מחלוקת אחרי רבים להטות. יחיד ורבים, הלכה כרבים, לא משנה שום דבר. אפילו תסובב את כדור הארץ ברוורס, לא תשתנה התורה, לא יעזור לך כלום. תעשה הוקוס פוקוס, תעשה ניסים, והם צדקו בסוף. כל הניסים שעשה השם עשה לו, לא בשביל שהם השתכנעו שהלכה כמותו, אלא כדי שהם יעמדו בניסיון, ובסוף הם עמדו בניסיון. דרך אגב, הרבה חושבים שבגלל שההלכה היא כרבים, אז הרבים תמיד צודקים. זה לא נכון. ייתכן שהיחיד צודק. יש הרבה מחלוקות בש"ס שהן מחלוקות מאוד מאוד צמודות. שני הצדדים הגיוניים ביותר. אפשר לפסוק גם ככה זה אמת, גם ככה זה אמת. זה יש בו סוג של אמת, זה יש בו סוג של אמת. אלא מה? אין לנו אנחנו יכולת אלוקית לדעת תמיד מי צודק. במיוחד שזה מחלוקות שהן מאוד מאוד צמודות. לכן הקדוש ברוך הוא נתן לנו תנאים. מה הם התנאים? שיהיה מחלוקות יחיד ורבים, הלכה כרבים, הכוונה הרבים באיכות, לא בכמות. הולכים אחרי גדולי הדור, כן? אבל מה? שיבוא אליהו הנביא ויבוא משיח, ייתכן שיתברר שהמיעוט צדק. גם אדם גדול בתורה ותלמיד, תלמיד 10 שנים בישיבה, והרב 40 שנה מלמד. מה, לא קרה שהתלמיד צדק? אני, היה לי מקרה כזה עם הראש ישיבה, 18 שנה. הוא נתן שעה שיעור במסכת שבת, הוא קרא את המשנה באלם אחד, וזה כל כמה קורבנות אדם צריך להביא, שחוזר בתשובה וכו'. ואני מהדקה הראשונה של השיעור קלטתי שהוא טעה במשנה. רק לא היה נעים לי להעיר לו ליד כל הכיתה. כל השיעור אני מנסה להבין ולא מסתדר לי. אני אומר, הוא בנה את כל השיעור, וכל השיעור בנוי על שורה אחת שהוא טעה במשנה. טעות פשוטה, אבל טעות אנוש. נגמר השיעור, באתי אליו, אמרתי לו, כבוד הרב, אני הבנתי ממך ככה, אבל ההבנה שלי הייתה ככה. הוא מסתכל ככה, חשכו עיניו, ככה הרים את המשקפיים, נהיה אדום כמו עגבנייה, התחיל להזיע, רגע, עוד פעם קורה, היה בדיוק הפסקה ללכת להתפלל מנחה, צעק בבית מדרש, רבותיי, כל השיעור ששמעתם ממני עכשיו, הכל טעות, טעיתי פה במשנה. יש הרבה מסבנים כבר את התלמיד, במילא מחר אף אחד לא יזכור את השיעור, איך אומרים, בדיל ויעבור. אבל הוא היה ישר, אדם צדיק, ישר הוא צעק, טעיתי פה, מחילה, תסלחו לי על השעה הזאת, כל השיעור לא נכון. הנה לך רב ותלמיד, התלמיד צדק. לפעמים קורה כאלה דברים גם כן. חוץ מזה, פה מדובר עכשיו, יש הרבה נקודות בתורה שרק כשמשיח יבוא, הם יתבררו עד לעומק הכי עמוק שלהם. אין לבני אנוש את היכולת לדעת מי צודק. זה הגיוני וזה הגיוני. הלכה כמותו, למשל, תמיד הלכה כבית הלל. אז מה זה אומר, שבית הלל תמיד צדקו? ודאי שלא. ייתכן שבית שמאי צדקו, אבל זה לא משנה, ההלכה כבית הלל זה מה שעושים. שיבוא משיח, נוכל לשאול אותו, תגיד באיזה דברים בית שמאי צדקו יותר? הוא יגיד לנו. אז למה עשינו ככה? כי ככה קבעו, הלכה כבית הלל, הלכה כרבים. אז זה לא אומר שהיחיד לא צדק. לכן אנחנו רואים, ייתכן שבאמת רבי אליעזר כן צדק. הוא אמר להם, אם הלכה כמותי שהעץ יעוף. אולי באמת בשמיים אמרו, הוא צודק בהלכה. אבל בסופו של דבר, כמו מי עושים? לא כמו מי צודק, כמו מי שהתורה אמרה. הבנתם את ההבדל או לא? לא כמו מי צודק, כי לעולם לא נדע. עד שלא נלך לעולם הבא, עד שלא יבוא משיח, לעולם לא נדע את כל סודות התורה. זאת אומרת, עושים כמו שהשם אמר. כי אנחנו לא יודעים מי צודק. לא יודעים.
השם אמר, יחיד ורבים, הלכה כרבים, נגמר הסיפור. נתקדם הלאה. קורח היה הרי מנושא אהרון. ידוע שאהרון זה סכנה, מי שנושא את אהרון זה סכנת נפש. זה לא פשוט להחזיק את אהרון. אנשים היו יכולים למות מזה. לא, מבחינה פיזית. הקדושה של אהרון, אנשים יכולים למות. מי שלא כשר, לא טהור, לא זה, אהרון הורג אותו. והנה קורח, הוא החזיק את אהרון ונשאר בחיים. סימן, הוא לא יכול להיות רשע. רשע לא יכול להחזיק את אהרון ולהישאר חי, כן? כמו שכהן לא יכול להיכנס לכהן גדול, לקודש הקודשים, ולצאת חי אם יש לו הרהור זר. קורח רואה ברוח הקודש שעתיד לצאת ממנו שמואל הנביא ששקול כמשה ואהרון. אז הוא עושה חשבון, אם אני אצא ממני נכד שהוא יותר משני אלה ביחד ואני רואה את זה, סימן שאני צודק פה במחלוקת. לא יכול להיות שאני טועה, כי אם אני טועה אני אמות, לא? ואם אני אמות לא יצא ממני שמואל. אני רואה ברוח הקודש שיצא ממני שמואל, אז זה לא ייתכן, נכון? אז אם כך, אם אני רשע, אז איך יצא ממני שמואל? ככה הוא חושב. אם אני רשע, יצא ממני שמואל, אבל אני רואה ברוח הקודש. זה היה החשבון שלו. ועוד אני הכי עשיר בעולם, בן אדם הכי עשיר, מה, אם הייתי רשע, הם נותנים לי כזה עושר? ככה הוא חושב. הגמרא בסנהדרין עמוד קוף אומרת שהתגלה לו אחד משלושת האוצרות שיוסף החביא. יוסף החביא מהתקופה של שבע שנים הטובות במצרים, והוא מצא את אחד המטמונים, וזה באמת מה שהרס אותו. זה גם בנה לו את הגאווה שהוא היה כל כך עשיר, כי שבט לוי לא התעשרו. רק מי שהיה עבדים, מי שהיה עבד התעשר. מי שלא לא קיבל את הברכה שיצא ביד בידיים מלאות וחמורים קדושים בכל טוב, כי שבט לוי היו פטורים מעבדות. והקשבחו אמר לאברהם אבינו שבני ישראל יהיו במקום של גוי זר, של עם אחר, ועבדו ועינו אותם 400 שנה, ואחרי כן יצאו ברכוש כבד. מי יצא ברכוש כבד? מי שעבד, מי שעינו אותו. מי שלא עינו אותו, לא רכוש, לא כלום. אז איך קורח יצא מיליארדר? עד היום אומרים בארץ עשיר כקורח. זה ביטוי שנכנס ללקסיקון. אז איך קורח יצא עשיר? הוא מצא את המטמון הזה שיוסף החביא, וזה היה יותר מכל דבר אחר. לכן הוא היה אחד העשירים הכי גדולים בעולם, ובעם ישראל הוא היה הכי עשיר שיש. גם משבט לוי, מיוחס, בן דוד של משה, גם עשיר כקורח, גם שמואל עתיד לצאת ממנו, גם הוא מנושא אהרון והוא חי. שימו לב איך הסיעתא דשמיא שהייתה לו, הרסה אותו. הרי אם השם לא נתן לו למצוא את המטמון, ייתכן שזה לא היה קורה לו. הוא היה סתם לוי רגיל עני. לא היה לו את הכוח הזה לבוא ולהשפיע על העם ולמרוד במשה. רק עשירים מורדים ברבנים בקהילות. ראית פעם שאני אמרוד ברב? תמיד זה אחד העשירים שמושך אחריו עוד איזה 4-5 פלגמטים, ונהיה לרב עכשיו אופוזיציה בבית הכנסת. תמיד זה מישהו מהבורד שלא מוצא חן בעיניו דברים מסוימים שהוא אמר, בין בזה אמת בין בזה לא אמת, זה אין בכלל נפקמינה, כן? אז מה רואים מכאן? שעצם זה שקורח היה לו כל מיני סייעתא דשמיא והיה לו רוח הקודש, יוצא שמה קרה פה? הרוח הקודש שלו הרג אותו. אם הוא לא היה רואה את שמואל, היה שותק. מה אתה מרים את האף? מי אתה בכלל? גם אין לך כסף, גם אתה לא רואה, אין לך רוח הקודש, גם אתה לא מנושא אהרון. אז מה, איזה מוטיבציה יהיה לך לבוא למרוד במשה רבנו שהשם ימליך אותו? רואים מכאן, בדרך שאדם רוצה ללך, מוליכים אותו, לפעמים השם מביא לך סייעתא דשמיא כדי לנסות אותך בדבר שאתה נגוע בו. דהיינו, הקנאה והתאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם. תדע לך את זה, ולכן שמו אותך במצב הזה. וזה קיום הבריאה, שעל ידי כך זוכה להתעלות ולהגיע לשלמות. שומעים? הקדוש ברוך הוא נקרא אל מסתתר. איך קוראים לעולם? העולם הזה נקרא עולם מלשון העלם, שהשם נעלם בו. הוא מחביא את עצמו.
יש בתורה בפרשת וילך כתוב אסתר אסתיר פני מהם, פעמיים אסתרה. על סמך זה רבי נחמן מברסלב אמר את המשפט המפורסם שלו, שעשו על זה שיר מפורסם עכשיו בשנה האחרונה, שזה ואפילו באסתרה שבתוך האסתרה בוודאי שם נמצא השם יתברך. מה פירוש המשפט הזה? ואפילו באסתרה שבתוך האסתרה, כאילו אסתרה כפולה. למשל, אדם יש לו יעלום, הוא שם אותו בקופסה של היעלום שהוא קנה בחנות, ואת זה הוא מכניס בתוך עוד כספת. זאת אומרת, היעלום מוסתר בתוך קופסה שמוסתרת בתוך כספת, נכון? יש כאן הסתרה כפולה. בדרך כלל, שדבר הוא חשוב, הוא מוסתר כמה פעמים. גם בקופסה, גם בכספת, גם מתחת לאדמה. כמה שיותר הסתרות, יותר קשה לגנב למצוא, כן? אם ככה, מה האינטרס של השם להחביא את עצמו בהסתרה כפולה? קודם כל, מה זה הסתרה כפולה? כשהשם ברא את העולם, העולם הזה מלשון נעלם, השם מוחבא בבריאה. הטבע גימטרי האלוקים. השם מחביא את עצמו בתוך חוקי הטבע. זו ההסתרה הרגילה שיש בעולם מיום בריאתו. איפה ההסתרה השנייה? מי יכול להצביע לי איפה ההסתרה השנייה? יש הסתרה, קשה לראות את השם. הוא לא מדבר איתך, אתה מתפלל, זה נראה כאילו אתה מדבר לקיר. השם לא בא ולוחש לך באוזן, בסדר בני, קיבלתי את תפילתך, תחכה חודש, עוד חודש תבקש שוב. אין לך תגובה, אתה מדבר ומדבר ומדבר וסומך על השם שהתפילה מתקבלת, כמו שהתורה הבטיחה, זהו. אין לך עכשיו טלפון להשם, ריבונו של עולם, יש לי קושיה, תענה לי בבקשה, כן? שולח לו הודעה בוואטסאפ, מה קורה? כבר 10 דקות לא ענית, זה עדיין לא נהיה ירוק. אין לאדם כזה קשר להשם, נכון? אז השם מוחבא בבריאה. מי יכול להגיד לו איפה ההסתרה השנייה? מה זה הסתרה שבתוך ההסתרה? בוודאי שם גם כן נמצא השם. הכוונה רבותיי על השואה, בזמן הפוגרומים, בזמן שיש טרגדיות, בזמן שקורים כל מיני אסונות, בזמן שאתה רואה כל מיני דתיים נרצחים על ידי הישמעאלים וכולי. אז הבן אדם שואל את עצמו, מילא יש הסתרה אחת שהעולם השם מחביא את עצמו בעולם, אבל פה אפילו בדברים שהתורה הבטיחה כביכול שצדיקים טוב להם ורשעים רע להם בסוף, נראה שגם פה השם, איפה השם? גם פה הוא לא. מילא אני לא רואה אותו בעולם, אבל גם כבר פה לגמרי לא. וזה לא סתם כתוב בפרשת וילך ששם המילה השואה מוצפנת בדילוג שווה של 50. המילה השואה דווקא שם, אסתר אסתיר פני מהם, אסתר אסתיר פני מהם. שומעים? גם במגילת אסתר, כל המגילה היא מגילה של סתר. מה זה מגילת אסתר? מלשון הסתרה. השם של השם לא מופיע שם. כל הנס הזה שנהיה ברגע האחרון, נהפוך הוא, היה כבר גזרה, כל עם ישראל עומדת לפרוץ שואה. הסתרה שבתוך הסתרה. בדרך לא דרך ניצלנו, שאסתר הלכה לגוי ועכשיו יצחק היה איתו בארמון, כל מיני דברים מוזרים קראו פה. זאת אומרת, אתה רואה כאן שיש כאן הסתרה כפולה, זה מה שאומרים לך. אפילו שיש הסתרה שבתוך הסתרה, לא מספיק שיש תמיד הסתרה, עכשיו יש עוד הסתרה על ההסתרה הראשונה, גם שם ודאי נמצא השם ומשגיח בהכל, בפרטים הכי קטנים, גם בטרור, גם בפיצוצים, גם בכבשני הגז, גם בשיא התופת של המלחמות, גם שבכל אדם שני שלישי מקבל איזה מחלה היום, גם במצב הזה תראה את השגחת השם כל רגע ורגע, אם אתה באמת רוצה לראות. אם לא, עיניים להם ולא יראו. תשמעו טוב, הרב זיידל אומר ככה, יש לדעת גודל רחמיו של השם יתברך ששולח לאדם שעומד לטעות חס ושלום סייעתא דשמיא מיוחדת שלא יטעה. יש סייעתא דשמיא בכל מה שאתה בוחר לעשות, לטוב או לרע. עוזרים לך, מה זה סייעתא דשמיא? סיוע משמיים. סיוע משמיים ללמוד תורה, סיוע משמיים לרצוח.
סיוע משמיים לגנוב, סיוע משמיים לכבוש את תפקיד המלך בכוח. מה, לא היו כאלה דברים? מי סייע לאבשלום נגד דוד? נזרק מהארמון, פתאום בא אליו אחיתופל לעזור לו. מה זה? איזה סייעתא דשמיא היה לו? עד שהגיע הסוף שלו. מי עזר לו בכל התקופה הזאת? איזה סיכוי היה לו להדיח את דוד מתפקידו? דוד הצדיק, האהוב העם, בא הבן שלו ועושה עליו מרד? איך ייתכן כזה דבר? היה לו סייעתא דשמיא, בלי סייעתא דשמיא אי אפשר לתקוע מסמר בקיר היום. בן אדם שבא לתקוע מסמר בקיר בלי סייעתא דשמיא דופק את הפטיש על האצבע. נשברת לו האצבע, 6 חודשים הוא לא יכול לכתוב. בשירותים הוא לא יכול לקנח אפילו, מחילה מכבודכם. אצבע שבורה, אתה יודע איזה סיוט זה? תנסה, תקשור אצבע אחת, תנסה יום אחד להסתדר בלעדיה, תראה מה זה סיוט. שומעים? מה רואים מכאן? יש סייעתא דשמיא מיוחדת, סייעתא דשמיא לטוב או לרע. ויש סייעתא דשמיא שאדם עומד לטעות או לעבור עבירה ומשמיים מצילים אותו. מתי זה? באיזה אופן קורה כזה דבר? למשל, מצאנו בפרשה שעברה, מדוע נסמכה פרשת המרגלים לפרשת מרים? מרים דיברה על משה לשון הרע, אף על פי שכוונתה הייתה לטוב. המרגלים ראו ולא למדו לקח. למה נסמכה הפרשה של מרים? לזה שהמרגלים ילמדו. בואו תראו מה קרה למרים. היא דיברה על אדם כשר, היא לקטה בגופה. החושד בקשרים לוקה בגופו, והיא התכוונה לטוב, ואתם מתכוונים לרע, ואתם רוצים תפקיד וכבוד, ויש לכם אינטרס אישי, אז ודאי תקבלו רע. אם מרים ננשה, לכם יהיה הרבה יותר גרוע, אני עוזר לכם להינצל. ומה הם עשו? למרות עשייתא דשמיא ששלחו להם, בכל זאת הלכו ולא לקחו מוסר. ראינו בבלעם הרשע, בלעם הולך לעשות טעות, השם שולח מלאך להפריע לחמור. לא לכל אחד היה כזה סייעתא דשמיא. יש אנשים הולכים לעשות עבירה, השם לא שולח מלאך להפריע. לא, במונחים של היום, פנצ'ר באוטו. הלכת לשדוד איזה מישהו, נהיה לך פנצ'ר בדרך. מה אתה אומר? איי, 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 איזה נחס, טיפש. הסבא שלך התחנן להשם, אני מתחנן, שלא ייקשל בעבירה. השם הסכים, עשה לך פנצ'ר, הביא לך סייעתא דשמיא. אתה מה חושב? השם לא אוהב אותי, תראה, פנצ'ר בזה. פנצ'ר, לא רוצה שיהיה לי אוכל. רוצה שיהיה לך אוכל, אבל לא על ידי גנבות, כן? וממש לפני שנסיים, רק עוד עניין אחרון. גם בפרשה שלנו, משה דוחה את קורח ועדתו. אומר להם, תחזרו מחר. מחר תחזרו עם המחתות, עם הקטורת. ואומר להם, קטורת ממיתה. מי שמקריב קטורת זרה כמו נדב ואביהו, אתם תמותו. לכן לכו, תחשבו על זה עד מחר וכו'. היה להם מספיק זמן להתקרר ולעשות חושבים. אבל להפך, הם היו עסוקים בלהחמיר את החטא. קורח הלך משבט לשבט, נתן נאומי בחירות, אני דואג לכם, אני עושה למען הצדק, אחרת מה אני צריך תפקיד? אני גם ככה לוי, אני עשיר, מה אני צריך? מה אני צריך להיות כהן? אני לטובתכם רוצה. אלה לקחו הכל לעצמם, תראו, השתלטו על כל התפקידים. הבנתם איך הוא דיבר? רואים מכאן, רבותיי, שזה טוב שיהיה לאדם רוח הקודש או רע. הרוח הקודש שלו היה בעוכריו, נכון? אז איך ייתכן? הרי להשיג רוח הקודש צריך להיות במדרגה גבוהה מאוד, ולהגיע למדרגה הזאת צריך עמל התורה, עבודה על המידות, להיות צדיק. אדם שהוא לא צדיק רשע, יש לו רוח הקודש? זה מדרגה גבוהה מאוד, רוח הקודש, כן? כמעט כמו נבואה. שני אנשים רוח הקודש שלהם הרס אותם. אחד זה קורח והשני המלך חזקיה. הוא ראה שיוולד לו בן מנשה רשע גדול. הבן מנשה רשע גדול, והוא לא רצה להתחתן כדי לא להביא אותו לעולם.
בסוף התברר שהמנשה הזה חזר בתשובה, וגם זה לא רצון השם שהוא לא יתחתן ויהיה לו פרו ורבו, שיקיים מצוות פרו ורבו, שלח לו את הנביא. רואים שהרוח הקודש של המלך גרמה לו כמעט לאבד את עצמו, הוא כמעט עמד למות. בא אליו הנביא, אומר לו, תתכונן, אתה עומד למות. אמר, למה? אומר, כי אתה לא קיימת פרו ורבו, אתה לא מתחתן. אומר, אבל אני לא רוצה להביא רשע לעולם. אומר לו, אל תעשה את החשבונות של השם. רואים שהרוח הקודש הייתה באוחריו, כמעט היא הבידה אותו מן העולם, והוא המלך הכי צדיק בהיסטוריה, שבזמניו כולם היו חכמים, הילדים, ילדים, ילדות, בנים, בנות, כולם ידעו את כל התורה בזמנו, עד כדי כך. והוא עמד למות הזה שלא מתחתן ומביא ילדים לעולם, על פרו ורבו. אותו דבר פה, קורח, הוא ראה ששמואל עתיד לצאת ממנו, זה מה שגרם לו למרות במשה. אני צודק, הנה, אחרת איך יצא ממני שמואל? מה רואים מכאן רבותיי? אפשר להגיע למדרגה של רוח הקודש, של רוח הקודש, אבל זה לא כל כך פשוט לשנות המידות, לא כל כך פשוט. גם אם אדם יתגבר בתקופה מסוימת על המידות הרעות שלו, זה לא אומר שבעוד שנה זה לא יפרוט שוב. ראיתי כל מיני שעבדו על הכעס תקופה, לא כעסו ואז התפרצו בגדול והשם ירחם הכרה. זה לא אומר שאם עכשיו חודש חודשיים אתה נגמלת מההרגלים הרעים שלך, שתחזיק לכל החיים. אסור לאדם לבטוח בעצמו עד יום מותו. התירוץ רבותיי, ובזה נסיים, התירוץ הוא אומר ככה: גם אדם שיש לו רוח הקודש, הוא הגיע לזה על ידי השגת מדרגה גבוהה של עמל של שנים, איך השם יבחן אותו? אם הוא כבר הגיע לשלמות ויש לו כבר רוח הקודש כמו נביא, הוא איזה ניסיונות השם ייתן לו? מה יגיד לו? תחלל שבת? אל תניח תפילין היום? אל תלמד תורה? הרי זה החיים שלו, הוא כבר בא על רוח הקודש. רוח הקודש רואה דברים שאדם רגיל לא רואה. אז אדם כזה יש לו ניסיונות באמונה? אלא מה? ככל שאדם גדול יותר מחברו, כך יצרו גדול ממנו. הגעת לכזו מדרגה? כמו אלישע, שהגיע למדרגה הכי גבוהה שאפשר, רבו של רבי מאיר בעל הנס, הביאו לו ניסיון קשה מאוד, שהוא רואה אדם בעל קיים מצווה שיש עליה אריכות ימים ומת. והוא רואה כזה דבר, ואחר כך גם השמיעו לו, כולם יכולים לחזור בתשובה חוץ ממך, חוץ מאחר, אלישע בן אבויה. למה השמיעו לו? למה לחילונים של היום לא משמיעים בת קול? איציק משנקין לא יכול לחזור בתשובה, מחקתי אותו. שרה מבבלי, מחקתי אותו. יונתן מקיבוץ כך וכך, מחקתי אותו. למה הם לא שומעים? כי אם הם ישמעו את זה, גמרנו, ודאי שהם בחיים לא יחזרו בתשובה. אבל אחד כמו אלישע בן אבויה, אפילו ששמע את זה, היה לו לדעת שהשם מנסה אותו. הוא היה צריך להגיד, לא נורא, אז אין לי עולם הבא, אני אחזור בתשובה, לפחות אני יודע, תיקנתי את מעשי הרעים. השם יקבל את התשובה, טוב, לא יקבל, גם טוב. לפחות עשיתי מה שהשם רצה, בסופו של דבר חזרתי בתשובה. ובסוף ודאי שהשם היה מכניס אותו לעולם הבא, כי אין דבר העומד בפני התשובה. הבנתם רבותיי? לפעמים דווקא הגדלות שלך הורסת אותך. ראינו מנהיגים ענקיים, שהגיעו למדרגות גבוהות, ובסוף התחילו דת חדשה. התחילה מהם דת חדשה. אולי הם לא התכוונו, אולי היה נוח להם, שהכתירו אותם בכל מיני תוארים, אבל אם הוא היה סתם טיפש, מישהו היה עושה ממנו אליל או משיח או משהו, ודאי שלא. אבל דווקא בגלל גדלות של בן אדם, זה היה באוכריו. למה? הביאו לו ניסיון שמביאים לאנשים שהם גדולי הדור, לאנשים שהם ענקים בתורה ובמצוות וכו' ובקדושה, מביאים להם ניסיונות כאלה. אם תראו את הניסיונות שהיה לגדולי הדור, הרב עובדיה, הרב אלישיב, צריכים להכריע, הרב חיים קניאבסקי, באים שואלים אותו על מסכות אבח, כל בני ברק, מאות אלפי אנשים, לא יודע כמה גרים שם, אמר לא צריך מסכות, נופלים טילים בתקופת סדאם, טילים נופלים כבר בארץ, כל שנייה לא ליפול טיל כימי כמו במלחמת איראן, רק אלפים יכולים למות.
אומר להם, מה זה פורים? לא צריך מסכות, בבני ברק לא ייפול אף טיל. אתה יודע איזה ניסיון זה? ואם חס וחלילה היה כן נופל טיל, כל הדת בארץ הייתה מתמוטטת לאפס. אף גדול תורה לא היו מחשיבים אותו יותר, כולם היו, החילונים היו מנפנפים בזה לעוד 1,000 שנה. הנה, הנה הגדולים שלכם. מה הועיל לנו הגדול שלכם? בגללו 1,000 מתו. רק בגלל שלא הייתה להם מסכה הם מתו. מה היינו עונים? גדול הדור פסק, לא צריך מסכות. והנה נפל טיל ומתו 1,000 חס ושלום. מה היינו עונים? סטיונות קשים. מצד שני הוא ידע, עכשיו ללכת לעמוד 5-6 שעות בתור כל אזרח בני ברק בשביל המסכות, הוא מבטל תורה כי כמעט כולם מבריחים, כולם לומדים ויש הרבה עניים וכמה שעות עבודה אלה זה קשור, זה יש שם מסה רצינית, והוא ידע שכוח התורה מגן מקום עם הכי הרבה ישיבות וכוללים בארץ ומקוואות וארגוני חסד, 98% שומרי שבת, יש פה כוח כנגד. אמר בבני ברק לא ייפול טיל, לקח על עצמו אחריות. זה פלא פלאים. אם אני שואלים אותי על אדם אחד, לא על כל העיר, הייתי משקשק חודש, פוחד, לא יודע, מה אני אגיד לו עכשיו, חס וחלילה יקרה לו משהו, איך אני ישן בלילה אחרי זה. על עיר שלמה של מאות אלפים, לקחת כזו אחריות בדור שלנו, מה אתה נביא? מה אתה רואה חכם עדיף מנביא? תראו, בהפטרה שנראה השבוע בפרשה, העם מבקש משמואל מלך. שמואל הוא הנביא, שקול כמשה ואהרון. ראו, דעו, ראו כי רעתכם רבה אשר עשיתם בעיני השם לשאול לכם מלך. למה? שמואל כועס עליהם שמבקשים מלך, אבל כתוב, שאחד מתרי"ג מצוות זה להמליך עלינו מלך. אז מה הבעיה? אני לא מבין. הם ביקשו מה שאחד התורה מתירה, שיהיה מלך, זה חיוב. אחד מתרי"ג מצוות זה להמליך עלינו מלך. הנביא מושך את המלך עם שמן המשחה, ובאותה שנייה הוא מנהיג את ישראל, ויש מצווה שהמלך חייב שיהיה לו ספר תורה בחיקו, כל מקום שהוא הולך, שהתורה תמיד תהיה איתו, שהוא ילמד בה למען לבלתי רום לבבו מאחיו, שלא יתגאה על העם. כל הזמן תלמד תורה ומוסר, כי אם לא אתה תתגאה. אם למלך אסור להתגאות, לפלגמט מהרחוב מותר להתגאות, מי אתה בכלל? מלך אסור לו להתגאות, אמרו לו כל החיים שלך תחזיק תורה ביד, איפה שאתה הולך, באת לחדר, שים פה את התורה, אתה בקרקרה, קח איתך תורה, אתה נוסע למלחמה, קח איתך תורה. מה זה תורה? זה צחוק? מה זה תורה של שמחת תורה של הילדים? זה ספר תורה כשר, צריך לנהוג בו בכבוד, מה זה? אלא לא היה ספרים מודפסים כמו היום, אם היה, מסתם השם היה אומר לו קח איתך חומש, כן? מה אתה לוקח את כל התורה, גליל שלם שכתבו אותו, 305,000 אותיות, 304,805 אותיות ליתר דיוק, אלא מה רואים מכאן? שיש כאן משהו לא מובן, הם באים רוצים מלך ושמואל כועס עליהם, דעו וראו כי רעתכם רבה אשר עשיתם בעיני השם לשאול לכם מלך. מה רואים מכאן? שמואל עונה להם כזה דבר, תשמעו טוב, כשם שעל ידי תפילתי אני יכול לשנות את העיתים, אני יכול לשנות את הזמנים וחולק בתפילה שלי להשם, כך אם פגעה בכם מלחמה, יש כוח בתפילתי לעמוד על האויב. אני בתפילה יכול לסדר לכם את הכל, אתם לא צריכים מלך. אבל עדיין הם ביקשו מלך וכתוב בתורה שיהיה לך מלך, אז מה הטענה? אחד בא מבקש תפילין, אתה אומר לו תדע לך זה שביקשת תפילין זה רע מאוד, מה? אלא רבותיי, זה לא רק מה אתה מבקש, זה גם למה אתה מבקש. למה אתה מבקש? תשמעו טוב, בתורה כתוב שהם ביקשו למלך שהם נצטוו בכניסתם לארץ להחריד זרעו של עמלק, לבנות את בית הבחירה, כן, זה הציווי, להעמיד להם מלך שנאמר שום תשים עליך מלך, כן? אז מה הטענה? אלא בזמן שהיה להם שופט כשמואל שמסר נפשו באדם והיה צדיק גמור, מה הם צריכים מלך? אלא בכל זאת שמואל כבר היה זקן, עוד מעט הוא ייפטר, אז צריכים מלך, אז מה הטענה? עדיין חזרה הקושייה.
אלא אמר רבותיי, רבי יונתן אייבשיץ, בעל היערות דבש, הוא אומר ככה, אומר שביקשו להם מלך כדרך הגויים, כמו שלגויים יש מלך, גם אנחנו רוצים, לא למען המטרות שהתורה אמרה. כן? מה יוצא מזה? תן לנו מלך, היינו מלך להנאתם ולטובתם הגשמית, לשופטנו ככל הגויים, והוא ילחם את מלחמתנו. זה רע, זה לא מה שהתורה ציפתה. התורה מה אמרה? שתהא אימתו עליך, שיחזיר אותך בתשובה. למה אני רוצה שיהיה לך מלך? שתרד ממנו, שהפחד שלו יהיה עליך כל הזמן. מלך, מה, הוא בשנייה אחת קורא לך את הראש, זה לא צחוק. מלך זה מעל הסנהדרין, הוא לא צריך משפט אפילו. לוקח חרב והורג בן אדם, מעל החוק. אז אנשים ירדו ממנו, שמע, זה קיצוני זה. תפוס איזה קריזה, יגמור אותי, מה, דין, משפט, לא יעזור לי כלום. זה מכניס את האדם ליראה. זה מה שהתורה רצתה. שהמלך ישפיע עליהם יראת השם. כי המלך צריך להיות ירא השם. והייתה עמו וקרא בו כל ימי חייו על התורה לבלתי רוב לבבו מאחיו. שיקבלו ממנו מוסר ויראת שמיים. כמה מוסר אפשר ללמוד פה רבותיי. הם רצו לקיים מצווה להעמיד להם מלך כמו שהתורה ציפתה. אבל כיוון שהמחשבה שלהם לא הייתה תאורה, זה נחשב להם כעבירה. שומעים מה מדובר פה? עבירה נחשב להם. מה רואים מכאן לפי פירוש רש"י על שמואל? מה כוח התפילה? חזון איש אמר, התפילה היא מטה עוז ביד כל יהודי. כפי שנגאלנו ממצרים על ידי ותעל שבתם אל האלוקים, וזוהי תפילה שבאה מעומק הלב, ואנו אומרים בתפילת מוסף, אנגאלתי אתכם אחרית כראשית. מה אומרים במוסף? בסוף אני אגאל אתכם כמו שגאלתי אתכם בהתחלה. מה זה ראשית? במצרים. איך גאלתי אתכם במצרים? ותעל שבתם אל האלוקים. איך הוא יגאל אותנו עם משיח? אותו דבר, ותעל שבתם אל האלוקים, רק בתפילה. יש איזה אחד כל כמה חודשים, כל כמה שבועות ליתר דיוק, שולח לי אימייל. לצערי, אין לי את כוחות הנפש לענות לבקשתו. מה הפירוש? הוא כותב לי בהם באימייל, הוא אומר לי ככה, תדע לך, אתה ועוד כמה מהדרשנים של הדור, שיש הרבה אנשים שמקשיבים לדרשות שלהם, אתם יכולים מיד להביא את המשיח. שאלתי לו איך להביא את המשיח, מי אנחנו בכלל? אומר לי, תדע לך, המשיח לא יבוא עד שלא יעמדו כל העם ויצרכו ברחובות ויצעקו לקדוש ברוך הוא, עכשיו רוצים משיח, לא זזים מפה עד שהוא לא יבוא. אם לא תעשו את זה, הוא אף פעם לא יבוא. ואני אביא לך אין סוף ראיות, וזה תלמיד חכם, לא סתם, זה רב חשוב, הוא לא אומר לי מי הוא, שולח לי כל הזמן, הוא בודק אותי, רואה, מה הוא אומר לי? כל מקום שאתה דורש, תפתח את ארון הקודש, תעמיד את כל הקהל, ותתחילו לצעוק שעה שלמה. ריבונו של עולם, רוצים כבר משיח, נמאס, הגיעו מים עד נפש. אין, אם לא תביא משיח עכשיו, לא יהיה בסוף למי להביא אותו. העם בהידרדרות, מגפת סמים, מגפת סרטן, מגפת גירושין, מגפת לשון הרע ושנאת חינם, מגפות של טרור. חיים נהיו בלתי נסבלים. רק אדם שהוא שוטה נהנה מהחיים בעולם הזה. רק אדם כזה, אדם שהוא נורמלי, שהוא מבין מה מצב של עם ישראל, איך הוא יכול ליהנות מהחיים? עכשיו אתה רואה כל כך הרבה ילדים נרקומנים, כל כך הרבה ילדים, החיים שלהם נהרסו עוד לפני שהתחילו. כל כך הרבה משפחות הרוסות, כל כך הרבה עוני, כל כך הרבה הרוגים של טרור ונרצחים של טרור, כל כך הרבה מסכנים שסובלים יום ולילה, הם תראו את רשימת האימיילים שאני מקבל כל יום, אין דיכאון יותר גדול מזה. פלא שבן אדם שהוא דרשן ומתעסק עם הציבור לא משתגע מבחינה נפשית, מכמות הצרות שהוא קורא כל יום. פלא פלאים, לא יאומן מה שקורה. אדם שיכול ליהנות מהעולם הזה, מאיזה ג'טסקי מטומטם, מאיזה מתקות בים, שהעם ישראל הולך מדחי אל דחי, והמצב שלנו מחמיר מרגע לרגע. ואני שואל באמת, שאלת אדיוט, למי באמת משיח יבוא בסוף? למי? תראו מה קורה עם העם.
עם נישואי התערובת, תראו איך כולם מתחתנים גויים בכל העולם, לא יאומן מה שקורה פה. כל רגע ורגע מתחתן כאן מישהו עם גויה, כל יום 30 ישראלים מתחתנים עם גויים רק בניו יורק, שמעתי. ביום. תעשו את החשבון כמה זה בחודש. כמה אלפי יהודים פוטנציאליים מתבזבזים כל שבוע פה. אם תחשבו עם הילדים והנכדים והנינים, כן? וכמעט ואין אף אחד שפוצה פה, כל אחד עסוק בחשבון בנק שלו, במעמד שלו, בחופשות שלו, בהבל הבלים שלו. ואני אומר לאותו אחד, שיהיה מי שיהיה, אולי שיהיה לנו את כוחות הנפש. הנה, פיצוצים קצת, להצדיק את דברנו. שומעים? אנחנו, מה אתם צוחקים? מה, אנחנו יותר טובים מהגויים האלה? תראו מה מביא להם אושר, לפוצץ קפצונים ברחוב. 3-4 ימים הם מכינים את זה, מדליקים, זה קופץ, מתפוצץ, הם תראו באיזה אושר הם רצים ברחובות. קפצונים, טק, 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 בום, פעם, בום, פיצוצים, נפצים. כמו הילדים הקטנים בפורים, הייתם מסתובבים עם הקפצונים כל היום, איך ילד בן 4-5 מתלהב, פעם, פעם. אנשים בני 50-60 גויים ברחובות, זורקים, נפצים. שהאדם הוא בלי תורה, אין לו גרם של שכל, גרם, גם אם הוא מתמטיקאי הכי גדול בעולם, או איזה כימאי, או לא יודע מה. מה זה משנה? חוכמות כאלה. אין לך חוכמת התורה, אתה יכול להבדיל בין טוב לרע, בין מה חיובי למה שלילי. אם הם היו יודעים להבדיל בין טוב לרע, הם היו תומכים במצעד התועבה. הם היו תומכים באמריקה ש... כל מיני כאלה שעשי ניתוח לשינוי מין יצטרפו לקומנדו האמריקאי, תגידו לי. מי שיש בתוכו תורה יצביע על כזה דבר מטופש, להוריד את המורל של החיילים לאפס, מסכנים החיילים האמריקאים פה. בקרב הבא שהם ילכו להילחם בג'יהאד עם המוסלמים, הרוצחים, הגורילות, יבוא אחד עם עקבים, יגיד, קוראים לי שמרית. היה שימון, נהיה שמרית. רגע, רגע, חכה רגע, תחזיק לי את התיק של המייקאפ. מה? איפה הרובה? מה? וגם לא רק זה, גם הצבא ישלם להם על, על הניתוח לשינוי מין. אם זה לא מרד בבורא עולם, מה מרד בבורא עולם? אובמה, הגאון. הנזק שהוא עשה לאמריקה, בעוד 1,000 שנה אפשר יהיה לתקן אותו. אבל אמריקה זה אמריקה. מה שבראש מעיינינו זה ארץ הקודש, זה מה שמצריך לעניין יהודי, בין בו חי שם, בין בו לא חי שם. הבנתם? יהודי כל הזמן צריך להתעניין מה המצב היהודים בארץ הקודש. לא רק מה מצב הסושי, ומה מצב הפיצות, ומה יהיה בדרשה, מה יגישו, ולפי זה הוא מחליט אם לבוא לשיעור או לא. אוי לבושה ואוי לחלימה. היום צריכים כדי להביא קהל לשיעורים, לרשום להם כיבוד יוצא לקהל. ארוחת ערב תוגש. יש בושה יותר גדולה מזאת, תגידו לי. זאת אומרת, בן אדם אומר להשם, אני באמת לא בא בשבילך. אמר לי עכשיו ולתורה. אני שמעתי יש אוכל סיני, על הדרך אני אוכל וילך. בסוף הוא נתפס בדרשה. איך אומרים? מתוך שלא לשמה בא לשמה. אבל הביזיון שהוא יעמוד ביום הדין ויראו לו בימים שלא הגישו אוכל לא באת. ובימים שהגישו אוכל באת, באת בשביל הקרס החזירית שלך, לא באת בשביל התורה. מה הוא יענה? אבל למדתי בסוף. גם המנקה המקסיקני למד. כי הוא צריך לבוא לעבוד. הוא בא בשביל ללמוד? כשאני הייתי במקסיקו, תתפלו, אבל... דיברתי שם, ושמו שם את רבי אברהם כהן, שיתרגם אותי לספרדית. זה היה לו אוזנייה, שומע אותי באוזנייה, ומתרגם לאוזניות של כל הקהל שם בספרדית. והיה מנקה של בית הכנסת הסורים. סורים יש להם בית כנסת מפואר שם, במקסיקו. המנקה, איך שהתחלתי את הדרשה, קלטתי שהמנקה נצמד למתרגם. הוא היה יושב באיזה דוכן כזה, חדרון כזה, וראיתי שהמנקה, כל הדרשה, יעני, זה התפקיד שלו להשגיח, שהכל בסדר. כל הדרשה הוא ככה מקשיב לו. אמרתי, לי כבר ברור שבסוף הדרשה המנקה הזה יבוא אליי וישאל אותי על גיור. וכמו שחשבתי, ככה היה. איך שנגמרה הדרשה, גמרו כולם, הוא בא אליי בביישנות, התחיל ככה לדבר איתי באנגלית שבורה,
מדבר איתי על גיור, אומר, שמע, במקסיקו אי אפשר להתגייר, אין גיורים. מדבר איתי על גיור, למה? שמע דרשה על התורה, ישר רוצה להתגייר. ואנחנו ואחינו ואחיותינו, כמה דם וזיעה צריך להוריד עד שאחד יסכים להקשיב ולש... כך, תקשיב לדיסק, לא מעוניין, עזוב, תקשיב 10 דקות. או, נו, אוקיי, בסדר, עושה לך טובה. אחרי חודש, בוא נה, תשמע, דווקא זה טוב, יש לך עוד כמה כאלה? לא לשכוח, רבותיי, אנחנו חילקנו כבר בערך 700 אלף מהדיסקים שהבאנו מסין. הבאנו מיליון, מיליון זה כמות עצומה, עצומה. זה, אתם צריכים לראות כמה קרטונים וכמה דיסקים, זה מיליון דיסקים, זה המון. ברוך השם, הגענו כבר ל-700 אלף, יש 3 חודשים עד ראש השנה, אנחנו מאוד מאוד, לא, אנחנו מאוד מקווים שעד ראש חודש אלול כבר כמעט כל הדיסקים יחולקו. עדיין צריכים מתנדבים, תודה רבה לכל אלה שהתנדבו, יש מאות שהתנדבו ולקחו ארגזים וחילקו, ברוך השם, השם מברך אותם, יראו נחת מצאצאים, פרנסה בנחת, כל טוב. צריכים עדיין מתנדבים, גם מהאלה שכבר התנדבו וגם כאלה שעדיין לא תרמו לעם ישראל עדיין בעניין הזה. נא ליצור קשר עם שחר שמאי, העוזר הנאמן שלי בארץ, המספר טלפון שלו 054-842-0242. תלפן אליו, בסדר, הוא כבר יעביר לכם את הארגזים, תחלקו את זה, יש 5 סוגים, יש מסילת ישרים, פרקי אבות, יש שם אוסף של הרצאות הכי טובות שאספנו, אוסף מספר 1, יש אוסף מספר 2 גם כן, כן, ודיסק מספר 1 עם תורה ומדע, שבת, הכנה לחיי הנצח, הלכות תשובה, כל מיני הרצאות חזקות מאוד, זה הדיסקים הכי חזקים שיש. בן אדם שמקבל את 5 האלה, הסיכוי שהוא יישאר אותו דבר כמעט ולא קיים, אני אומר לכם מניסיון, רק שיקשיבו לזה. אם תדאג שהמכרים שלך, החילונים, יקשיבו ל5 דיסקים האלה או אפילו אחד מהם, כבר תראה שינוי עצום, זה בדוק, זה מניסיון, אני אומר לכם, אנחנו צריכים את המתנדבים, בעזרת השם, עוד קצת מאמץ ונסיים את כל המבצע המוצלח הזה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.